אריאל, את יכולה להתחיל בבקשה? למעניין בכיתה שבישראל יש מסכה בשם שיעור חופשית וחשבנו שאולי אנחנו גם יכולים לעשות שיעור חופשית בבית ספר שלנו כי כולם רוצים את זה ואולי אנחנו גם צריכים את זה בגלל שזה תהיה זמן שאנחנו יכולים לעשות עבודת בית או רק לדבר עם חברים. את יודעת, אריאל, אני גם חשבתי על זה. אני מסכימה עם חנה ודוד. השיעור חופשי זה טוב אם יש לנו מקום להיכנס שם וללמוד למבחנים ולעשות השיעורי בית. אבל זה לא צריכים להיות כל יום, זה רק צריכה להיות פעם בשבוע.